בלוג מספר 3 לטירוף המדהים שאני עושה להכנה לתחרות הזאת. איזה כיף, אחרי שני ולוגים, אחרי שניים שהיו בבית האנבולי. עכשיו אנחנו בבית הלא אנבולי, ואני ממש בעיצומו של הכנת אורז, שאני אוכל ממש קצת ממנו. שם בקופסה, וזה נשאר לי למלא זמן, והנה עכשיו אני מחליף את זה באורז שכנראה התקלקל כבר. בוא נריח אותו ביחד. קצת מלחיץ אותי. אסריח, טוב שאני מכין עוד אורז, זה ידעתי שהוא מקול כאן. 5 minutes later. טוב, האורז מוכן, זה היה מאוד מהיר. נתתי פה כמה שיטות שאני ממליץ לכם על הכנת אורז, כי בטח שאלו אותי באינסטגרם, תגיד איך אתה ממליץ להכין את האורז שלך? אני הכנתי אורז, בום, אש גבוהה, שם אותו מלא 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 מים. מלא מים. נותן לו ככה לשחות יפה, מוריד את האש לבינונית, נותן לו ערבוב, מלח רך, מוכן. הארוחה המתאימה הזאת של האורז, איך אני אוהב לאכול אורז, איך אני אוהב לאכול פחמימות, למרות שזה ממש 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 קצת. 100 גרם בארוחה אחת ו-150 גרם בעוד ארוחה. זה יוצא כמעט 100 גרם חממה ביום, שזה מאוד קצת. עכשיו אנחנו נתקדם הלאה. עוד טיפ שאני נותן לכם ממני, אליכם, זה לקחת הקריאטין היפה שלכם, שגם הזמנתם ממי פרוטאין, בטעם כמובן בלו רסברי, ולשים אותו בבקבוק שתייה. בקבוק שזה יהיה רק מים, ושם פה סקופ אחד, 5 גרם, לא צריך יותר. 5 גרם. נותן אותה, משקשק, ואת זה אני לוקח איתי לאימון. או שאני שותה את זה במהלך היום. נותן אותה בשקשוק, ויש לי פטל לאורך כל היום. בלי קלוריות. וזה קריאטין, איזה כיף, איזה טירוף. זה מתוק ברמות וזה טעים רצח. ויש פעמים שאני שם שתי סקופים, בשביל 10 גרם, נטו בשביל הטעם. 2 hours later. אוקיי, חברים, leg day. leg day, leg day, leg day. איך אני אוהב את ה-leg day. Now we go down. פינבל, אימון רגליים היום. איזה רעש, אלוהים, אני אצעק למצלמה, כי ככה רק אפשר לשמוע אותי פה באייקון פיטנס מודיעין, שמחר לא יקרה, אנחנו מחר נהיה בפרופיט במודיעין, ואז נחליט איזה חדר כושר הכי טוב במודיעין. נפגש בבית. בוקר בא, עייפות סי, הולך להסתפר טונה בתוך תיק של העבודה, אני נותן אותה באיזה סלט יפה ככה בעבודה, ננצל את הירקות שמביאים לנו שם, יש לי איזה עוד ארוחה שם גם, של חזה אוף שהוא שם לי 150 גרם עם סלט, ככה שאני מצליח לנצל שתי ארוחות בעבודה, בלי להכין אותם בבית, זה גדולה. ועוד גדולה ענקית היא, שאפשר להגיד, בעשירי למאי אני עולה בעוד תחרות. What? אז כן, עוד תחרות, פיתוח גוף, בעשירי. תראי במאי, איגוד נאבה זה האיגוד של הלא טבעי, איגוד של מתחרים לא טבעיים גם. אז הם עשו שם קטגוריה של טבעיים, שגם טבעיים יוכלו לבוא להתחרות שם. לא יודע למה הם עשו את זה, אבל למה לא לנצל את זה ולהגיד איזה יופי, בוא נעלה גם פה וגם ב-WNBF. WNBF מגיע אחרי נאבה, ו-WNBF זה התחרות שלי שאני חייב להגיע אליה בשייפ הכי מטורף שיש בעולם. נאבה זה על הדרך, אז לבוא לתחרות בגישה של יאללה על הדרך זה נחמד, אני אוהב את זה מאוד, כי אז אני לא בא תחרותי ולא בא לחוץ ולא בא יאללה אני חייב לתרוף כולם! לא, אני בא רגוע, אני בא בסבבה, אני בא בכיף, ואני בא ליהנות. כנראה שאני גם הולך להיות שם בקטגוריה שאני לא רגיל אליה בכלל. בדי בילדינג! כן, אני אהיה עם תחתון, תחתון משולש. אני לא רגיל להיות בזה, זה קצת מלחיץ אותי, ואת המשמו שלי גם זה מלחיץ קצת. זאת הסיבה היחידה, באמת. אז יום עבודה שמח שיהיה. This is my outfit for today, and if you don't like it, you could... לרשום בתגובות, מי שיודע את ההמשך של הדבר היפה הזה. היום אימון ידיים, כליל, ואנחנו נלך היום לפרופיט מודיעין. כן, כן! בואו נשווה בין חדרי כושר למודיעין, יש לנו את הפרופיט, ויש לנו את האייקון פיטנס. כמו לא כזה נהננו שם באייקון פיטנס, וכבר הרבה זמן שאני מנסה לעשות אימון נורמלי שם, ואני לא מצליח. אנחנו נלך היום לפרופיט, ונחליט מה אנחנו עושים עם החיים שלנו, ואיפה אנחנו מתאמנים מעכשיו, כי אני לא יכול יותר הסחות דעת, ולא יכול יותר אנשים שיעצבנו אותי בחדר כושר, ויאללה, בוא נצא. קבלו אותה! והבלוגים הקודמים, והקודמים להם, והקודמים להם. היום! שטורל! אך, בואי, דפקתי את הראש. שלום, וואי, כמה בוסם. המשפט הקבוע. כמה בוסם. המשפט הקבוע שאני נכנסת לאוטו. אני הולך לי לתומי, מחפש איזשהו קאבל לעשות איתו שיטת מרפק. והנה הוא מחכה לי, פשוט פנוי, מחכה שאני אשתמש בו. כל אחד במכשיר שלו, הוא עושה פה פנוי לו. סטרלינג תפסה זה, פנוי לו. אני נראה את הגיין של סטרלינג, לא משהו.
איך היה סטרלינג? היה מדהים. היה כיף, היה מהמם. אני אף. סטרלינג אוהבת את הפרופי. לא יודע למה קשה לי עם הפרופית, באמת, לא יודע. כי אני מקובע קצת, כן, אני רגיל לה... היום נהנת, היה אוויר. היה. אוויר היה. היה פנוי. פנוי מאוד היה. לא היה ילדים? לא היה ילדים שהציקו לי. אנשים לא חפרו לך? לא חפרו לי, אבל אני כוכב ילדים, אני אוהב ילדים. לא היה ילדים שהציקו לי. אבל אתם לא יכולים להפריע לי באימון. עשיתי מנוי, אנחנו נתאמן גם פה וגם באייקון כי השעות פתיחה של האייקון טובות יותר. היי, קיבלתי דוח! הם לא מבינים שאני המלך של המקום הזה, של כל מודיעין, ונותנים לי דוח. הוא מתנפנף לו שם. חושב הוא איזה גבר, וכי רגע... אוקיי, אז חזרנו מהפינה של סטרלינג. אני יודעת שהתגעגעתם עליו, לא ראיתם יותר הרבה זמן, אבל חזרתי. והנה גם הוא חזר עם הדוח המהמם. 500 שקל! What the fuck, באמת? אוקיי. לא מאמין לכם, זה מה שקורה בארץ ישראל, חברים. אף אחד לא קונה, תחזיקי את זה. וואו, אני בשוק, זה זה. מה זה? זירו סוגר. לקחת, לקחת, לא יודע, לקחת. הלאה, וואו, זה עוד לא טעמתי אפילו בארצות הברית נראה לי. אה, זירו עם קריאטין. זירו סוגר. תחזיקי את זה גם, וזהו. אני אומר לך, זה לא אני עושה סתם פה מצלם. סתם מצלם, מה איתך עכשיו? רגע, מה ערוץ? איזה ערוץ? נו. שון חלבון, אתה לא מכיר אותי? אתה אמרת לפני שנייה שאתה מכיר אותי. כן, מכיר אותך, אבל לא מכיר אותך. אתה מצלם אותי, בונה, אני תובע אותך מחר. תובע אותי, אחי, אתה מצלם אותי, אני מצלם. מה ילד קטן, אחי, אני 15, משהו. אוו. זה רק כמו אני. אני לא קטן. סיכוי. היי, שומע, סיכוי. בוקר טוב, לבוקר כזה. בוקר שכל הארוחות שלי מוכנות בתוך המיל פרפס שלי. עם מי פרוטאין, זו המדהימה הזאת שמצילה אותי, יש לנו פה קטשופ, זירו מים. אנחנו נוסעים לנתניה, למפגש מטורף של כל התרי גוף בארץ. מפגש מפתחי גוף, מה שאנחנו אוהבים לעשות, פעם בנתניה. ויש לנו פה כמובן 200 גרם דג אמנון עייף יבש עם עוד 150 גרם אורז אחרי בישול. וזה, אתמול הבאתי מהעבודה, זאת הארוחה שלי מהעבודה שאני תמיד אוכל שם. פה סלט אדיר עם 100 גרם חזה עוף. זה אחלה של ארוחה, אחלה בחלה של ארוחה. נתניה, התחלנו, איזה כיף, חנות של בדי מניה, ושם אנחנו נפגשים, הולך להיות טירוף, הולך להיות כיף. בוא נראה איפה כולם, בוא נראה אם כולם מצאו את המקום. קבלו אותו, או שיט! שלום חמוד, שלום. מה הולך? בודי מניה! שימו לב לדבר יפה, זה לא דובאי פה, חבר'ה, זה לא דובאי, זה לא ולוג דובאי, זה ולוג נתניה. תראו את כל הסיפורים האלה ואת כל ההפקות של בונים המדהימות האלה. יש לנו פה פרוטאין אייס קרים, אוח! יש לנו פה פרוטאין קרים, אוח! יש לנו פה פרוטאין פיצה. הדבר היפה הזה שהזמנתי, האינטרנט, ושילמתי עליו מלא כסף, פה עולה 35 שקלים בלבד. שווה. זירו סוס, זה מה שיש לי, וזה 20 קלוריות ל-100 מיל. ממש אחלה, ממש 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 מוסיף לארוחות שלי, ואפילו הוספתי לארוחות שנמצאות אצלי פה. בעצם יש פה יופי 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 של מוצרים. בודי מניה, נתניה. איזה טירוף פה, איזה טירוף פה, בבודי מניה, בנתניה. קלאסיק פיזיק עולים עכשיו. מה יש לכם להגיד על היום הנפלא הזה, חבר'ה? הייתי זה טוב. רוצים לראות אותך קדימה. וואי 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 וואי, יש מצב ירין נגדי על הבמה, אז אולי נשים לו איזה רגל שיפול. וואי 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 וואי, ארוחה זריזה ומהירה. מזלג, לא נבחר בכף, זה הזמן הכי טוב בעולם לאכול. 200 אמנון, 150 אורז, goes in, ketchup is life כמובן. תן אותו פה חופשי חופשי על הקטשופ, והיידה. מה שיפה בדג אמנון, אני יכול פשוט להוציא אותו מתוך מקרר ולאכול ישר בלי לחמם, בלי כלום, זה מדהים. חזיר עוף לא נעים לאכול קר, לא כיף. דג אמנון זה ברכה לאכול קר. מה אתה אוכל? מה... נפלתי. מה זה אחי, מה אתה מצלם את עצמך אוכל? כן. קורה פה היום זה מאוד חשוב, גם אם לא באו 100-200 אנשים, כל מה שקורה כאן זה טוב, כי זה תומך בתחום, ואנחנו צועדים קדימה ביחד, וזה כיף שכולם מגובשים, זה צריך להיות ככה. ואם יש למישהו שאלות, הוא תמיד יכול לשאול את לוי שפה, סם שמתאמן פה שנים, שון שהוא אינפלואנסר ענק של כל העולם פיתוח הגוף. כל מתחרה ומתחרה שמתחרה פה בעצם, הוא פה בשביל לעזור לכם גם לעלות על הבמה, אז אל תרגישו שזה סוג של תחרות. בסופו של יום, המדליה לא משקפת שום דבר, אתם פה בשביל ליהנות, אתם פה בשביל להראות את ההתקדמות האישית שלכם. והסם של כולם למחוא כפיים אחד לשני על כל הכבוד חברים, כל הכבוד. עכשיו כל הגברים יצאו החוצה כי אנשים רוצים לעשות פוזים. וואו, איזה שבירות, אלוהים. מוטיבציה יורדת תמיד אחרי ימים כאלה, יורדת דרסטית. אני רואה אנשים אחרים, אני אומר, בונה, אני לא מספיק טוב, אבל אני לא צריך לחשוב על זה ככה, אני צריך לחשוב על זה שאני כן מספיק טוב, ושאני כן ברמה גבוהה. אני אף פעם לא יודע להסתכל על עצמי בצורה של, בונה, אני מטורף, כאילו, לאדם, מה זה, אני לא רואה אותם, אף פעם זה לא יקרה לי. וזה המוטיבציה יורדת. וואו, איזה יפות.
אני רק אוסיף לך טיפה שמן, נגיעה של שמן, מותר לך, לא? לא, אמא, אסור לי שמן. טוב, אז מה לשים, שום? אני שמה קצת שום עם בצל. לא, אמא, אני לא רוצה שתשימי לי שום עם בצל. אני רוצה דג עייף ומשעמם. יו, אתה עם התחרות שלך, איזה זבל זה, יו, אין לי כוח, יו, תצא כבר מהדבר הזה, זה נורא, אני רוצה להכין לך שום עם בצל.